גאה להוביל היום טיסה מיוחדת של ישראל להודו, שעל הטיסה נמצאת משלחת מחקר מתקדמת של מפאת משרד הביטחון בליווי של מומחים ממשרד הבריאות שלנו. אנחנו אומרים להודו לבחון 4 טכנולוגיות חדשניות שאנחנו מפתחים במפאת ביחד עם תעשיות. המטרה של טכנולוגיות האלה זה לפתוח את המשק הישראלי, לעשות בדיקות מהירות, תוך דקות בודדות לדעת אם בן אדם הוא חולה או בריא, ובככה לאפשר אורך חיים שגרתי ונורמלי במדינת ישראל. על הטיסה הזאת אנחנו מביאים ציוד טכנולוגי מתקדם, חזית החדשנות הישראלית, ציוד שפותח במיוחד למלחמה בקורונה. בנוסף, אנחנו מביאים על הטיסה מכשירי הנשמה מתקדמים, עם היתר מיוחד להעברתם להודו. הודו ידידה גדולה מאוד של ישראל, שיתוף הפעולה איתה, משתרע על תחומים רבים וגדולים. היום גם בנושא הבריאות, הודו הושיטה יד לישראל בתחילת הגל הראשון, והיום אנחנו שמחים שאנחנו יכולים להושיט גם סיוע של מדינת ישראל לידידה הגדולה שלנו ממזרח. הצלחה של הפעילות הזאת זה שינוי פאזה עולמי. זה לא רק לישראל, זה לכל העולם. המטרה שלנו זה שהשדות התעופה ייפתחו. לא סתם בחרנו את השם Open Skies, שמתארת מה היעד שלנו, מה המטרה שלנו ולאן אנחנו רוצים להגיע.